זכיתי לישון באותו מיטה רחבה גדולה של הרב שרבי ואני בצד והרב בצד, והייתי משין את הרב, והרב עושה לי אקים נא, אקים נא, כאילו שאני אקים אותו. אמרתי לו, עכשיו אנחנו לישון, לפני שעה, שעתיים. אומר לו, הגיע הזמן לפני עומת חצות, שלא נעבור תא המיטה. אמרתי לו, אבל עכשיו הלכנו לישון. הייתי בחור, אוהב לישון. אין לישון. הייתי ישן על יד הרב, מי שישמע את זה, זה איזה זכות היה לי בתור בחור. הייתי ישן עם הרב, הייתי בני בחורי, אתה היה אומר לי, אתה כל הזמן. הוא לא היה מסכים לאף אחד אחרי שהרבנית נפטרה, לא היה מי שיהיה איתו. אני הייתי איתו. אני הייתי איתו, לא הייתי עוזב אותו. אז ישבתי על ידו. ואז היה אומר לי, אקים נא. לילה אחד, אומר לי, הלילה, אנחנו היינו מכינים את השיעור, טור עם בית יוסף, והרמב״ם בבוקר שהוא ייתן שיעור, הוא בלי ספר נותן שיעור. אבל היה קורה את זה לפני, בלילה לפני, שידע בבוקר את השיעור בעל פה. הוא פעם אחת קורא את השיעור הזה, הוא היה יודע הכל. בעל פה. הלילה, אתה נשאר, היה זה חדר וחצי, הלילה אתה בחדר השני, לומד לבד. אמרתי, מה אני צריך להביא לך לשתות, או מה? הוא אומר, אל תדאג, יש פה בקבוק מים, אני אשתה מים, הלילה אל תכנס, בשום פנים ואופן, אין מה לכנס פה. אמרתי לו, למה? הוא אומר, די לך כמעט ברמיזה, אי אפשר לדבר הרבה. והרב צוחק ושמח, הוא אומר, תן לי לשמוח, אבל אל תכנס. אמרתי לו, בסדר, בסדר, אבל תגלה לי מי היה אחרי זה. הוא אומר, כבר אתה מבין, אני רואה. אמרתי לו, רק אני, לא אגלה בישיבה, אבל רק אני אדע. אומר, טוב, אם תהיה ילד טוב, נראה מה יהיה. מה אני אעשה עכשיו? הוא אומר, תלמד טור עם בית יוסף, תכין אתה את השיעור. אני אתן להם שיעור? הוא אומר, לא, אתה תקרא את השיעור, אני כבר אדע את זה. אתה תכין את השיעור, תלמד את הטור, הסדר שאנחנו היינו עושים, תעשה את התיקון חצור, תעשה את כל הסדר, למה אין זמן. צריך להגיע לפה רבי שמעון בר יוחאי, אין זמן. אין זמן. ואז הוא סגר מהר את הדלת ונכנס וישב על השולחן עם הכיסא, איפה שהוא יושן היה שולחן וכיסא, וארון ומיטה, זה מה שהיה, ושעון כמובן, זה מה שהיה. כל הבית נהיה אור, שמש, כאילו השמש זרחה. פתאום אני רואה בדלת יש זכוכית, אמנם היא זכוכית אטומה, שלא רואים אותה, אבל אתה רואה שמש, אתה רואה אור אדום יוצא. הבנתי שהתגלה אליו רבי שמעון ורבי אלעזר, לך תדע מי עוד, אנחנו לא יודעים כמה אנשים היו, אבל הבנתי היו כמה, ולמדו. השתבח שמו לעד, ואני עם דמעות, אומר זכות רבי שמעון בר יוחאי, טוב לבוא לרבי שמעון משעת הדחק, רבי שמעון נמצא פה, מה אני צריך ללכת לדמירות, השתבח שמו לעד, וכל הלילה הייתי בשמחה, וישר בר יוחאי, ואמרתם כל לחי, ושמח, ולמדתי את טור עם בית יוסף, ואת הרמב״ם וחוק לישראל, וקראתי את כל הדברים, ואחרי שהרב גמר ללמוד בעמוד השחר, הרב פתח את הדלת, כולו ריח של בסמים, ריח של גן עדן יצא מהחדר בבום אחד. אני כמו קיבלתי איזה סתירה, אמרתי לו, ריח כזה אף פעם לא ריחתי.
אפילו בריחן, ריחן, כמה ריח טוב? זה יותר ריח טוב מריחן, מאיפה הבאת את הריח הזה? ואני בתור ילד, הוא מחבק אותי, אומר לי, אתה הבן הבכור שלי, אני אוהב אותך שמואל, מה עשית, למדת? אמרתי, תספר לי על רבי שמעון. אומר לי, למדת? אמרתי לו, כן, אם למדת, אז אני מספר לך, כן. היה פה רבי שמעון, והוא בירך אותך, והיה פה רבי אלעזר, והיו פה עוד חבריה קדישה, והיו פה ועוד, הם יבואו, הם לא מפחדים ממך, הם יודעים שאתה צדיק. הם לא רוצים שאף אחד יהיה פה. יודעים שאתה בחדר השני, אבל אתה לא מפריע, אתה בסדר, למדת בשקט, אבל שמעתי את הבר יוחאי. אבל אוי ואבוי לך אם תכנס אותם, לא תכנס לחדר. כשבאים אליי הגילויים, אסור לך לכנס לחדר, ולא לספר לאף אחד בישיבה. לא לספר את הסיפור הזה. עד אחרי 120 שנה, אתה יכול לספר מה שאתה רוצה. אבל כל עוד שאני חי, אל תספר את הדבר הזה. אמת ויציב, סיפור שהיה ולא ישכח אותו, שזכות רבי שמעון. אחרי זה היה לו גם גילוי אליהו, והיה לו עוד צדיקים ועוד צדיקים, שאני לא הכרתי את שמותם מהתנאים, מהאמוראים, ובשביל זה הוא היה עושה ייחודים, אחרי תפילת שחרית, תפילה על קברי הצדיקים, ואז הבנתי למה הרב שרבי היה עושה את הייחודים והתפילות על קברי הצדיקים, למה הצדיקים היו מתגלים אליו בלילה, אחרי חצות לילה. זה לא פשוט, זה לא פשוט, דברים לא פשוטים. והייתי נער, כולי בן 17, 15, 16, 17, 18, זכיתי בגילאים הצעירים האלה, זכיתי והיה לי אור גדול, ואיזה שמחה גדולה, ואיזה שחרית יפה הייתה, ואיזה הערה, כולם אומרים, מה זה הפנים של הרב שרה ביום אדומות? כמו אש, שלהם ותהיה. ואני סותם את הפה, לא מדבר שום מילה. הבטחתי לרב לא לדבר, לא מדבר כלום. כמה שהפצירו בי אנשים, תגלה לנו, תגיד לנו משהו עם הרב, אמרתי, רק אחרי 120 שנה תדעו את הדברים.